יש מצב שהמוח הולכים ללדת. אימא'לה. אני מתרגש רצח. קיצר, הייתי עכשיו באימון. אני נוהג כי אני חייב לספר לכם את ההיסטוריה, את הסיפור. הייתי עכשיו באימון, ואז אנגלינה מתקשרת אליי ואומרת לי, תבוא עכשיו הביתה, אנחנו נוסעים ללדת. הנה, אני בלחץ. מה עושים? סליחה שאני מקלל, אבל אני בלחץ. אז אני הולך עכשיו לקחת אותה, ניסע לבית חולים, נעשה שם את כל העניינים. אימא'לה. ואני אצלם לכם מה שאני יכול לצלם ומה שיאשרו לי. יאללה ביי. הנה הפציינטית, תסתכלי עליי. את בוכה? לא. אז? בצל. למה העיניים שלך אדומות? בצל חתכתי. את מוכנה? יאללה, זה קורה היום, את מוכנה? זה לא חייב לקרות היום. אתה מוכן? לא, אני לא מוכן. צלם. את מוכנה? היא לא אכפת לה. יאללה, בוא ניסע! איפה התיק מוכן? הנה התיק מוכן. מה יש לנו פה? יאללה, הכל מוכן. אני מוכן? לא! יבגני, מתכונן? מה, אני מתרגש, תראי, אני מתכונן לפגישה של הילד. כדי שאני אבוא אליו ככה, לכי שלא נעים לי. שלא כואב. אבל עדיין אתה פצעני. אני מתרגש, לא, תפסיקי כבר לצלם אותי. אתה רואה שאני בלחץ. לא, ואני? אני אגלח אותך גם? זהו, יאללה, בוא ניסה, אני בלחץ של החיים, יאללה, לא. זהו, בוא ניסה. תספרי לנו מה. למה הגענו לפה? כי הרופאה הפנתה. ויש מצב שמה? שיהיה לידה. או הביתה. יש מצב הביתה גם. כן, רוב הסיכויים. אני לא מוכן לזה. אני רוצה ללדת היום. יש מצב שחוזרים הביתה. לא, אני רוצה היום לראות את הבייבי שלי כבר. זה הדופק שלו, מוניטור. מלחיץ כל מה שהולך פה. נכון? כן. מה יש לך שם? למה השמיכה שלך למעלה? זה הבטן? מה אכלת ככה? תראי שתדבר? וואמה. זה מה שעושה... זה מוניטור, ככה כבר בודקים. מהר אצל 2. ככה בודקים אם הוא בסדר, את הדופק שלו. מלחיץ, על החיים. כמו שהבנתם, הגברת כבר התחילה לקבל צירים. עכשיו אנחנו בודקים כל כמה זמן יש לציר, ולפי זה נדע אם לנסוע לבית חולים או לא. איזה מגזימים, אבל שהם אומרים שם כל 2 דקות. כל 3 דקות ציר של דקה, למשך דקה. כל 2 דקות, לא? כל 3 דקות צריכה לקבל ציר במשך דקה, ואחרי כן, שעתיים. ואז לבוא בפתיחה כבר 9. ואז יגידו, אוי, אי אפשר לשים לך פידורל. תשלני נחר. אני באה לפני. אז מה, אנחנו מוכנים? עוד מעט, כן. יאללה, עוד מעט ניסע. עוד כמה כאלה וניסע. אפשר להיות בשחרורה בנשימות. היא באמצע הצירים והחתולה עולה עליה. היא עושה לך לפחות מסאז' קצת? נעים. יפה. הנה הרגע הזה הגיע שאנחנו נוסעים לבית חולים בפעם הרביעית. לגברת יש צירים כבר. שים לב עכשיו. שימו לב. יש מצב שהמוח הולכים ללדת. או שלא. או שכן. או שלא. או שכן.
כל פעם שאנחנו נוסעים שמחים כבר שזהו, זה קורה. לא, תחזרו הביתה. תבואו עוד יומיים, עוד יום. ואז עוד הפעם, ואז עוד יום. ואז עוד הפעם, היינו כבר היום בבוקר, ועכשיו אנחנו חוזרים בפעם השנייה. כי זהו, כבר יש לגברת צירים. מרוב שאני מתרגש התפוצץ לברית בתוך העין. ויש לה עכשיו צירים לא מראה. אבל הנה, היא סובלת פה, יש לה כזה מין מחשבון של צירים. תראי להם גלה. סכנה, גם ככה יולדת, אין לה מה לנשום, שוכבת פה כולה עם מיליון כבלים ועוד מסכה. כל פעם שיש כזה פום, זה אומר שהציר הגיע. אין כלום, אין כלום, אין כלום, פום, ציר. כלום, כלום, כלום. הנה התחיל הציר. זהו, הולכים ללדת? ברגע הזה הגיע. כל כך הרבה זמן, זהו. אנחנו בחדר לידה. עכשיו, זהו, רשמית. אנחנו בחדר לידה. פה. שאני אראה לכם, אני אעשה לכם סיבוב לוקיישן כזה קטן. אימא לה. אני מתרגש רצח. טוב, אני אראה לכם קצת מאחורי הקלעים איך הולך חדר לידה. קבלו, יש פה מלא כאלה. מלא כאלה לא מובנים. חיתול וכל העניינים לאחר הלידה. פה הכל קורה. פה. כאן, יותר נכון מפה, זאת הפוזיציה. על זה קופצים. פה אני הולך לישון, וזאת אמא שלי. זהו. עוד רגע יגיעו, ויהיה פה בלגן ויהיה שמח. הנה הדוגמנית של אסף הרופא. איזה יפה. אני גם נפזר. נו, תפזרי. תעשי יפה ככה. וואו. תעשי לנו סיבוב. סתם, הכל פתוח מאחורה. אני לא צריך לעשות סיבוב. זהו, תלחצי. בוא נקרא לאחות. זה הזמן. וואי לי. פתאום הכל מתפוצץ. שלום, את היד ז'ופאית. כיסא מפלט. יאללה, זהו, עכשיו מתחילים הפידורל, עניינים. שיהיה לנו בהצלחה. תביא לי כזה. Let's go. Мунитор музыка. Тоже такая схватка. Спасибо. אז אנחנו מרגיעים ככה את הרוחות. אני עושה לו שואו ומרגיע את עצמי.
אפידורל. אז עכשיו הצירים לא מורגשים. עכשיו כואב לך? לא. כיף, נכון? כן. שמיים ארץ. ארץ לא. and then דינה. סוף עלה. קטינה. אני בליק בום, בולוק לקה בום. כן. יאללה, ועוד כמה שעות מתחילים להוליד את התינוקי. God damn it. Tell me where to go. Give us my inner voice. Tell me where to go. Tell me where to go. שעה 4:30 בבוקר, אנחנו פה משעה 6 בערב של אתמול. יש לה כבר פתיחה של 10 אצבעות, אנחנו מתכוננים ללידה. כמו שאתם רואים, אני לא עייף בכלל. יש פה צפצופים מציקים. ככה זה. תראה את עצמך? Еще, не перестаешь? Еще. Не перестаешь. Берешь новый воздух и еще один такой. כל הכבוד, ילד. יפה מאוד, חיים שלי, כל הכבוד. Давай, толкай мои пальцы. Давай, умница. Еще. Супер, молодец. יפה שלי. כל הכבוד, חיים שלי, כל הכבוד. Давай, сопа тебе немножко помогает. Толкать немножко. Еще. Потушься немножко. Потушься. Да, все, режь. טוב, אחרי הרבה שעות זה קרה. סוף. זהו. אני אבא. ואני מעריץ את הבן אדם הזה. אני מעריץ אותה. איזה תותחית, אימא'לה. אין לי מילים, אני גמור מעייפות. וואו. בא לי לבכות ובכיתי אימא'לה. טוב, אין אושר כזה. אחרי שאנחנו ערים כמעט 40 שעות, מ-7 בבוקר של אתמול, אנחנו סוף סוף יכולים לשבת, להחזיק את הילד ולהגיד תודה. הרגע הזה, רגע מאושר בחיי. לא תיעדו את זה, אבל הייתי דמעות כמו ילדה עם קוקיות, אתם לא מבינים אפילו. ובא לי לבכות כל פעם שאני נזכר במה שהיה ומה שעברתי. ותודה לאשתי, לאנגלינה, שהיא הדבר הכי חזק בעולם הזה. אני אוהב אתכם. Let's go.